חבר הכנסת דוקטור אחמד טיבי, שלום לך אדוני. שלום וברכה, שניכם. תשמע, uh, אתה שומע פה את סרקץ uh, מדבר גם על האג וגם עכשיו על הסיפוח. יהיה בשבוע הבא סיפוח? אתה רואה את זה קורה? לא, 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 לא חושב, אבל יהיה הרבה דיבורים. Uh, uh, אני חושב שגם הליכוד וגם חלק גדול מכחול לבן חושבים באמת על uh, סיפוח. Uh, יש משמעויות, מלבד היעדר חוכמה מדינית, uh, ואני מעודן, כי זה צעד מטופש. יש כאן עבירה על החוק הבינלאומי. רגע, חכה שניה, למה זה לא? ישראל רוצה לספח את הבקעה. נתניהו מדבר על זה כבר לפני הבחירות הקודמות. ואולי יש קונסטלציה פוליטית לדבר כזה. ואם הוא מדבר, זה יהפך לגיטימי, מוצדק, חכם. Uh, לא, מלבד העבירה על החוק הבינלאומי, זה, uh, א', זה שטח פלסטיני שנכבש ב-67', זה מקומם את ירדן, ואני יודע את זה ממקור ראשון, רק הייתי בירדן לפני עשרה uh, uh, ימים, ו... יש שיקולים גם של הקהילה הבינלאומית, אבל אני לא מתפלא על שום דבר, לא מהליכוד וגם לא מכחול לבן בהקשר הזה. בוא נדבר באמת על כחול לבן, הם נמצאים פה במלכוד, יכול להיות שגם הם חוששים לגורל היחסים שלנו עם ירדן. מצד שני, אם הם יצביעו נגד, יגידו שוב שהם משתפים פעולה עם אחמד טיבי, שאחרת גנץ יהיה יושב ראש האופוזיציה, כמו שאתה אמרת. אני מקווה שהם יקבלו את העמדות הרציונליות שיכולות להביא להסדר מדיני. צודק, שמקובל על שני הצדדים. אמרת את מילים שפתחתי מילון כדי לבדוק מה אתה אומר, הסדר מדיני, עוד מעט תגיד על תהליך מדיני. בימים אלה, בימים אלה. תהליך שלום. תהליך שלום, אני... לא, לא, אני לא רוצה לפגוע בכחול לבן ובליכוד, לכן לא אמרתי את המילה שלום, אוקיי? שלא יבינו אותי לא נכון. אבל גם אם המשותפת תישאר הסיעה היחידה בכנסת, שמדברת על כיבוש ושלום ושתי מדינות, אנחנו נעשה את זה בראש מורם ובגאווה. תגיד, מה המסר שלך אבל לכחול לבן לקראת הצבעה כזאת אולי פוטנציאלית? מה אתה אומר להם? על מה? על התרגיל הזה זה סמוטריץ'. תרגיל או תרגיל? בסוף אולי תהיה הצבעה. אה, הסמוטריץ' הוא יותר מתון מבן גביר? תעזוב את סמוטריץ', שנייה, עוד מעט נגיע אליו. לא, סמוטריץ' הוא בעל הרעיון. בסדר. המניפולציה אני, התורנית. מה זה משנה? אני... אבל גם אם זאת מניפולציה, יכול להיות שבסופו של דבר תהיה הצבעה כזאת בכנסת. מה אתה אומר לכחול לבן, ש, שמה, מה... אני שמעתי את, את uh, חברת הכנסת גרמן, את עופר uh, שלח. זה לא במצע של כחול לבן. אני מקווה שהם לא ייגררו אחרי סמוטריץ'. את קומפני. תגיד, אתה תוקף את כחול לבן, אני שומע יותר ויותר. אז הם אמורים להיות... אני תוקף, הם... לא. הם משמיצים אותנו בכל במה. כחול לבן יכול להיות האלטרנטיבה שלכם בעתיד. לא, לא, הם לא האלטרנטיבה שלנו. אני... בואו אני אשים דברים על השולחן. כאשר המלצנו על גנץ, זה לא היה בגלל התפעלות... והערצה לפועלו של חבר הכנסת בני גנץ, אלא בגלל התמקדות ורצון להסיר את בנימין נתניהו, האיש המסית ביותר נגד הציבור הערבי, האיש שריסק את התהליך המדיני, יש לנו עמדה. בנוסף, אנחנו רוצים לשדרג את הסטטוס של הציבור הערבי, להיות מעורבים יותר, משפיעים יותר, וזה עלה בקנה אחד עם האינטרס של הרשימה המשותפת בזמנו. אם הם יחליטו להיות קופי-פסט ליכוד, או לעקוף את הליכוד מימין, נתנכס אליהם בהתאם. כלומר, לא, התמיכה שלכם, או ההמלצה שלכם, לא בכיס. של אף אחד. בשביל נתניהו הוא בטוח, אבל של... לא, לא, לא. אבל גנץ אנחנו לא בכיס של אף אחד, גנץ הוא לא כוס התה שלנו, ולאחרונה, כשהוא שולח לחזית את הנדל, את האוזר... נדמה שהם עושים הכול? זה, זה בגלל שהם עושים... וההדלפות ש... נגד הרשימה המשותפת שלהם, מתנתקים, לא רוצים וכולי. תקשיבו טוב, בכנסת הם לא יכולים להעביר שום החלטה אם <אח> אנחנו לא מסכימים. כולל לא חסינות ולא כלום. שום החלטה בכנסת, בבלוק של ה-65, לא יכולה לעבור אם הרשימה <אח> המשותפת לא <אח> תסכים. אתם תתנו את עניין החסינות של ראש הממשלה. לא, לא, אנחנו... במשהו שקשור לבקעה? לא, מה פתאום. אם פתאום יהיו הצבעות צמודות ותבינו שכחול לבן אולי יצביעו בעד? נתניהו ביקש חסינות. הוא יקבל חסינות. דיון. הוא יקבל דיון על חסינות. נראה מה יהיה בסופו של דבר. אני מעריך שהוא לא יזכה בחסינות. אתה מעריך שהוא לא יזכה בחסינות, אבל עוד לא החלטת שאתה, נניח, או הנציגים של הרשימה המשותפת יתנגדו אוטומטית לחסינות. אני רוצה לדבר באופן כללי, שבדרך כלל חסינות מהותית לא כולל בדרך כלל, שוחד הוא לא חלק מעבודתו הפרלמנטרית של נבחר ציבור. סביר? סביר מאוד. סביר מאוד. אני רוצה להגיד משהו אחר. לחוקק חוק זה חלק מעבודתו הפרלמנטרית של אה, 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 חבר כנסת וחסנותו המהותית. למה אני מתכוון? לגיליון האישום נגד חיים כץ. זה שונה, שני המקרים הם שונים. אתה אומר, אתה תהיה הרבה יותר קשוב לדרישה של כץ, פחות להגישה של נתניהו. כתב האישום נגד כץ קשור בעובדה שהוא... עבודתו כפרלמנטר. עבודתו חוקק חוק, והיה שם מישהו שלא גילה שזה חבר שלו. לא כך אצל נתניהו. שוחד זה לא בדיוק עבודה פרלמנטרית. הבנתי, אה, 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 אוקיי. אך, כן, נא אה, לפרשייה אה, אחרת? כן. אה. השאלה הבאה תתחיל באופן מוזר. אתמול אנחנו נחשפים לזה שבארכיון של אחד מקציני האס-אס מתפרסמות תמונות של דמיאניוק בתוך אה, המחנה סובור, למרות שהוא הכיש לזה שהוא היה שם אי פעם, ואתה מיד אה, ניצלת את ההזדמנות כדי להיזכר במשהו, לא? נכון. מי גונן עליו ומי הוציא אותו אה, מהצורך אה, והחובה המוסרית. לשלם את הדין על מעשיו כאיש אס אס? אחד התוקפים הכי גדולים שלך, לא? נכון. עורך דין שפט. מה כתבתי? להקריא לך? הצלת את הנאצי הזה מהכלא. אתה אומר... הוא הציל נאצי מהכלא. יהודי, הציל נאצי מהכלא. בושה וכלימה. תגיד, כשאתה מסתכל רגע, אני חוזר לעניינים הפוליטיים, כי זה נורא מעניין לראות איך התמונה תורכב בשלושה במרץ. הרי אתם קיבלתם שלושה 13 מנדטים, השאיפה היא לכמה? 15. חמישה עשר? כן. ותקבלו את זה? בשלב זה, כל הסמנים מורים שיש עלייה, תהיה עלייה בשיעור ההשתתפות בבחירות. אתם עובדים בזה? כל הזמן. אתם מדרבנים את האנשים לצאת להצביע? זה הולך באספלציה. הערבים בתת הצבעה עדיין, באיזה מין, עשרה אחוז פחות מהציבור... נכון, כל הזמן בפירות. זה פחות כן, מההצבעה כן, בקרב כן. הבוחרים כן. היהודים. בניגוד לרשויות מקומיות, לבחירות בשלטון המקומי, שם שיעור ההצבעה, ממוצע ההצבעה זה בין 85% עד 90% בחלק מהיישובים. Mm -hmm. אז ב-2015 היינו על 64%. אין שום סיבה שלא נחצה את הגבול הזה של ה-65% ונגיע ל-15 מנדטים. מה עוד שאני חושב שתהיה ירידה בשיעור ההצבעה אצל יהודים. 2 ושלושה אחוזים. אתה אומר יש סיכוי גבוה שאתם תהיו הפתעת הבחירות. אנחנו כל הזמן בעלייה בשנה האחרונה, גם השלושה, שלוש מערכות בחירות, okay. אבל, אבל, לא, יש נושא שאני חייב להזכיר, הקמפיין נגד המשותפת המתבטא בניסיון לפסול את החברה שלנו, חברת הכנסת היבה יזבק, אנחנו מתייחסים לזה בחומרה רבה. זה לא רק נגד היבה יזבק, זה נגד הרשימה המשותפת כולה. היבה יזבק, מאשימים אותה בזה שהיא תומכת טרור, שהיא תומכת באדם שמחולל טרור, שקוראים שהיד לאדם שהוא טרוריסט פר אקסלנס. זה רק אדם אחד, היה עוד איזשהו מקרה שצטטת אתמול. אני יכול לאתגר אותך? נעשה. נגיד שיש חבר כנסת ערבי, שעושה טקס אזכרה, ומעלה על נס ומכנה גיבור מי ששחט במו ידיו משפחה שלמה, בסכין. והשאיר זקן אחד כדי שיודיע לכל השאר שהוא שחט את המשפחה שלנו. מה, מה דעתך על זה? דעתי שזה תמיכה בטרור. אוקיי, okay. מאיר הר ציון שחט במו ידיו משפחה בדואית שלמה, השאיר זקן כדי שספר לכפר, okay. והוא... לא חשבתי שתלך כל כך רחוק. לא, לא, זה כל כך קרוב. והוא גיבור לפי הנדל, האוזר, לפי נתניהו. אנחנו קודם כל, לא... הזמן קובע? לא הערכים? לא הזמן, התקופה. התקופה קובעת. לא. את... זה שהוא שחט במו ידיו בשנות ה-50, הוא עדיין נחשב לגיבור. קודם כל, אם אתה רוצה תשובה, תפנה אליהם ותשאל אותם. אני לא תומך <קורא> בזה, דבר שהוא לא, שחיטת אני... אנשים. שחית, בסדר? שחית, אתה יודע את זה. שחיטה, שחיטה, שחיטה. אני לא, לא תומך בשחיטת okay. אנשים. Okay. Okay. אבל הסיפור כאן היא חברת הכנסת, שרוצה להיות חברת בפרלמנט הישראלי, <קורא> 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 ותומכת בטרוריסטים שלא <קורא> <קורא> מזמן <קורא> רצחו יהודים. Okay. אז אני יושב ראש הסיעה, ואני אומר לך ולציבור, כל סיעת הרשימה המשותפת מתנגדת לפגיעה באזרחים באשר הם, יהודים וערבים, ערבים ויהודים. אז למה הכנסת לא... אותה ברשימה? כי היא ראויה, ואני חושב שהיא חברת כנסת חרוצה וטובה. כן. Okay. מה הקשר בין זה ל... לפרלמנטריזם טוב לבין תמיכה א-מוסרית בטרוריסטים? לא, לא, לא. היא מעולם לא אמרה שהיא תומכת במעשה של אקס ש... או Y. ש... זה לא רק יד... מיר כותר, זה גם דלאל מוגרבי, היא אמרה, דלאל מוגרבי, שאחראית לרצח של הרבה מאוד יהודים, היא אמרה עליה, בחורה בת 20 הספיקה לעשות כל כך הרבה בחייה, ועוד ועוד. אז אני שב ואומר, כיושב כי ראש הסיעה, ההתנגדות שלנו לפגיעה באזרחים היא התנגדות ערכית, ואמרנו את זה ספציפית לגבי מקרים, זה לפעמים מאשימים אותנו על דברים שאין בהם. כשאנחנו מתנגדים למצור על עזה, זה לא אומר שאני או אנחנו תומכים בטילים על שדרות, צריך להפריד בין הדברים. Okay. ואני שב ואומר את זה, וחמור מאוד שכחול לבן תומכים. התפלאתי שגם עמיר פרץ והעבודה תומכים במעשה הפסילות. כל הפוליטיקה זזה. תודה, דוקטור אחמד טיבי, חבר הכנסת אחמד טיבי, יוסי, אתה, אתה משותפת, תודה רבה.